אחרי רצח רבין באוניברסיטת בר אילן החליטו בזמנו להפסיק את הפעילות הפוליטית בקמפוס. כעת הדבר הזה אמור כנראה להשתנות בעקבות שינוי בתקנון. השינוי נובע לאחר בקשה של הפורום למען ארץ ישראל באוניברסיטת בר אילן, תא פוליטי באוניברסיטה שביקש לאפשר את הפעילות הזאת. אנחנו רוצים עכשיו לשוחח עם יושב ראש הפורום, רנן שוורצמן. שלום לך וצהריים טובים. שלום, צהריים טובים. אז קודם כל תספר לנו מה זה בדיוק הפורום למען ארץ ישראל באוניברסיטת בר אילן. פורום למען ארץ ישראל זה תא סטודנטים שהוקם לפני כשנה. התא סטודנטים מטרתו העיקרית היא פעילות למען שמירה על האינטרסים הלאומיים של העם היהודי בארץ ישראל. כיום חברים בו כבר כ-100 סטודנטים מתנדבים. כשאני אומר מתנדבים אני לא מתכוון תומכים, אני מתכוון סטודנטים שמשקיעים ימים כלילות, שעות על גבי שעות במשך כל השבוע, על מנת לאפשר לפעילות הזאת לקרות. זה בצורה של פעילות משפטית שמתבצעת על ידי סטודנטים למשפטים באוניברסיטה, בשיתוף עם הפורום המשפטי למען ארץ ישראל. פעילות תקשורתית בשיתוף עם ארגוני מעקב אחרי כלי התקשורת, למניעת הטיה והסתה בתקשורת, ופעילות פנים אוניברסיטאית שמתמקדת בפעילות נגד מרצים פוסט-ציונים, מתמקדת בהוצאת אלון חודשי במסגרת האוניברסיטה, ועוד פעילויות כהנה וכהנה. בעצם אתם קמתם לפני כשנה על רקע של איזהו חסר בתא ימני באוניברסיטה? מה בדיוק הסיבה שקמתם? אז ככה, כמו שציינת בראשית דבריך, מאז רצח רבין בשנת 95, האוניברסיטה אסרה כל פעילות פוליטית של סטודנטים, ומכלל זה כמובן גם הקמה של תאים פוליטיים, או שעוסקים בעניינים אידיאולוגיים פוליטיים. מה זאת אומרת, לא היו תאים פוליטיים במהלך? לא. הרי בכל אוניברסיטה, גם אוניברסיטת תל אביב, יש תא של הימין, של השמאל, של המרכז. נכון. באוניברסיטה שלכם לא הייתה פעילות פוליטית? בדיוק, ופה אתה נוגע בנקודה שזו אחת מהמטרות המרכזיות בהקמת הפורום. אנחנו קראנו לזה בדף המטרות שלנו, החזרת עטרה ליושנה. רגע, לפני שאנחנו באמת מתקדמים הלאה, אז מה כן היה באוניברסיטה? איזה תאים היו? איזה הנהלה נבחרה לאגודת הסטודנטים? מי בעצם מתמודד בבחירות אם לא היו תאים פוליטיים? אוקיי. באוניברסיטת בר אילן משנת 95 לא היו תאים פוליטיים, אלא רק תאים סטודנטיאליים שעוסקים בדברים, בצורכי הפנים הסטודנטיאליים של הסטודנטים. אתה יכול לתת לנו דוגמה לתאים כאלה? מה? אתה יכול לתת לנו דוגמה לתאים כאלה כן, אני יכול לתת לך דוגמאות מתאים שקיימים עכשיו, אם זה תא עתיד, תא תכלס, תא שינוי אמיתי, ועוד כהנה וכהנה. כמובן שהשמות משתנים משנה לשנה, אבל זה לא מה שרלוונטי. מה שרלוונטי זה שהתאים האלה מעולם לא עסקו בעניינים שהם מחוץ לכותלי הקמפוס. וואה, זה ממש הגבלה רצינית. רק במחיר הקפה בקפיטריה ומחיר החנייה מחוץ לאוניברסיטה ובמסיבות יום הסטודנט. וזה היה על פי תקנון? זה על פי תקנון, על פי גזרה, הייתי קורא לה אפילו, שאין לה אח ורע בשום אוניברסיטה או מוסד אקדמי במדינת ישראל, וגם בכל העולם המערבי, אולי במדינות אחרות כן, שאוסר במפורש, אני יכול אפילו לצטט לך מהתקנון הישן, כן. האוניברסיטה אוסרת לקיים בתחומי הפעילות שמטרתה העיקרית בין במוצהר ובין במעשה היא פוליטית תעמולתית. אבל האוניברסיטה עצמה מטעמה נדמה לי כן מקיימת כנסים כאלה ואחרים שעוסקים בענייני היום והשעה שהם בהכרח נושאים פוליטיים, לא? בלי שום קשר אני מדבר עכשיו לאגודת הסטודנטים. האוניברסיטה עצמה מקיימת כנסים כאלה. נכון, האוניברסיטה עצמה מקיימת כנסים כאלה, ואם אני יורשה לי להוסיף בהיבט הזה, אז האוניברסיטה מקיימת כנסים בעיקר בשביל לרחוץ בניקיון כפיה או להלבין את שמה כביכול, וזה בא לידי ביטוי בכך שרוב רובם של הכנסים שמתקיימים, הכנסים האקדמיים שמתקיימים בתוך כותלי האוניברסיטה, הם כנסים, איך נאמר את זה, שקורצים להנהגה
או יותר נכון, זה לא בדיוק להנהגה, הם קורצים לצד המרכזי-שמאלי של המפה הפוליטית. אנחנו זוכרים שלא מזמן קיבל נשיא בית המשפט העליון לשעבר אהרון ברק, איזשהו דוקטור לתואר כבוד אצלכם, נכון? א', זה נכון, ואנחנו מאוד מצרים על כך. אנחנו חושבים שאם יש אדם שהוא מייצג יותר מכל את האנטיתזה לכל מה שהציונות הדתית ואוניברסיטת בר אילן כאוניברסיטה שמגדירה את עצמה כאוניברסיטה של הציונות הדתית מייצגת, אז הוא האדם שהוא באמת עומד באנטיתזה לכל הערכים הללו, אז אנחנו מאוד הצרנו על כך. כן, אז איך הצלחתם לשנות את המציאות? איך עשיתם את זה? אז ככה, אנחנו פנינו לאוניברסיטה עוד בראשית הקמתנו, וביקשנו שירשמו אותנו כתא באוניברסיטה. זה איזושהי פרוצדורה. כן. הם טענו בפנינו שזה לא ניתן, הם תא פוליטי. אני אפילו נקראתי לשיחה בהולה במשרדו של דיקן הסטודנטים. כן. 12 שעות אחרי שהוא שמע על כך שקיימת התארגנות כזאת, והוא ניסה להניע אותי מהקמת התא, בתואנות כמו, אתה יודע מה יגאל עמיר עשה לאוניברסיטה, כשאני עניתי לו, אין לי מושג, איך הקמת הפורום למען ארץ ישראל קשורה ליגאל עמיר, זה גובל בלשון הרע מה שאתה אומר. כן. והוא טען שזה עלול לפגוע בתרומות לאוניברסיטה, אם תהיה פעילות ימנית בין כותלי הקמפוס. כן. דיקן הסטודנטים, אתה אומר. כן. כן. באותה הזדמנות אני ציינתי בפניו שהסעיף בתקנון, הפורום מוקם על ידי סטודנטים למשפטים, ואנחנו בדקנו את ההיבטים המשפטיים גם עם הפורום המשפטי וכו', ואני ציינתי בפניו שהסעיף בתקנון מנוגד לחופש הביטוי, מנוגד לחוק זכויות הסטודנט, מנוגד לחופש ההתארגנות, ושבמידה ולא יאשרו אותנו כתא, אז אנחנו נדע מה לעשות בכדי להסיר את החרפה הזאת מעל בר אילן. כן. ובאותה הזדמנות הוא הבין את המסר, הם אישרו את הקמתנו, עד שבשלב מסוים, לפני כחודש וחצי, כתוצאה מכנס שערכנו באוניברסיטה, שזה היה כנס שפורסם בעיתון מקור ראשון, בכתבה מאוד גדולה, לפני כשבוע וחצי, ממליץ לכולם לקרוא. בכל אופן, לאחר הכנס הזה, הם החליטו להשעות את פעילותנו ללא שום הצדקה, לאחרי שהם אישרו את הכנס ואת התכנים שלו וכו' וכו'. כן. וכתוצאה מהמאבק הזה, אנחנו גם החלטנו שאנחנו מסירים את הכפפות במרכאות כפולות, ונאבקים על עצם קיומו של תקנון לא חוקי שכזה באוניברסיטת בר אילן, והם אכן קיבלו מכתב מעורך דיננו מר יצחק בם, שמבהיר להם שקודם כל לגבי ההשעיה, שהם ישבו אותנו לפעילות לאלתר, והם אכן כך עשו, וכן שאם הסעיף בתקנון לא יבוטל, אנחנו נפנה לערכאות. ובינתיים אז הסעיף שונה? כן, אנחנו התבשרנו על ידי דיקן הסטודנטים בעצמו. אמנם הוא לא ציין זה בעקבות איומים כביכול שלכם, איומים משפטיים, אלא הוא יותר אמר שאנחנו, האוניברסיטה, הגענו להבנה שזה לא בסדר וכו' וכו' וכו'. אבל בשורה התחתונה, הסמיכות המאורעות, בערך כשבוע, פחות משבוע אחרי שהם קיבלו את המכתב, גרמה להם לבטל דה פקטו את הסעיף בתקנון. הם אפילו אין גישה לתקנון האוניברסיטה באתר האינטרנט. הם עכשיו עמלים על השינוי שלו מעכשיו לעכשיו, זה לא היה משהו מתוכנן. תגיד לי, ומה זה אומר? האם זה אומר שעכשיו גם יקומו תאים שמאלנים? לאו דווקא, אתה יודע ככה, אם אתם מקימים, גם אחרים יכולים עכשיו להקים. קודם כל, אנחנו תומכים בהקמה של כל תא פוליטי באוניברסיטה, כמו בכל אוניברסיטה אחרת. אנחנו לא אומרים שצריכים להיות תאים רק של ימין, או רק של שמאל, או רק של מרכז. כן. כל עוד זה במסגרת החוק שיקומו, שכל אחד יקים איזה תא פוליטי שליבו חפץ. תגיד, זה לא היה קשה לסטודנטים כל השנים האלה שלא הייתה פעילות פוליטית? זה הרי חלק מההוויה של סטודנט ברחבי העולם, המודעות הפוליטית, זה לא היה קצת קשה? זה עוד דבר שאנחנו מאוד מצרים אליו. בכל העולם סטודנטים מובילים תהליכים פוליטיים, תהליכים חברתיים, משפיעים, אולי המגזר הכי משפיע. ודווקא במדינת ישראל, סטודנטים הם איפשהו נעלמים. איפשהו המאבקים שלהם תמיד זה לגבי שכר אוניברסיטאי וכו' וכו' וכו', שזה חשוב, אבל יש דברים הרבה יותר חשובים. ובאוניברסיטת בר אילן בפרט, זה איפשהו היה נראה טבעי לסטודנטים
שהיות והרוצח כביכול יצא מקרבם, אין הבל גדול מזה, כי מי שמכיר מה זה אוניברסיטה יודע שלאוניברסיטה אין שום דרך לסנן מתמודדים, אלא על סמך ציוניהם, על פי חוק. ולכן אם אחד מ-27,000 סטודנטים מחליט מחר ועושה מעשה, אני חושב שזה הבל הבלים להאשים את האוניברסיטה או את המוסד שבו הוא למד. זה בדיוק כמו שיאשימו את העיר הרצליה בכך שיגאל עמיר גדל שם. זה ממש מגוחך. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הפעילות שלכם גם בהמשך. אני רוצה בשלב הזה להודות לך, רונן שוורצמן, יושב ראש הפורום למען ארץ ישראל באוניברסיטת בר אילן. תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה.